קורע בוא אותו. נעשה את זה. תראה, לא, מחליף פזור להיכנס לפזור. תראו, הכל. יצא פזור חדש. נמרות, ויש לו אותו. לא, תזמין גם. ילדונת שלי, מה נשמע? הכל בסדר. אני רק רוצה לקחת בגדים. היום בבוקר שאלי כן, תקחי את הלכת לישון אתמול? בגד בית ספר. אמרת שאת מאוד אוהבת בית ספר. בוא נראה אם זה מתאים לך. למה בכית? הנה, החלף. ממש מתאים לך, יופי. עכשיו, הנה אמא. מי עולה לאן אצלכם? אמא, אני צריכה לשלם? לא, לאן? לא, את לא צריכה ילדונת. אני אמא שלך. בכלל לא צריכה. טוב, אמא, בוא נצא. עכשיו אני הולכת לבית ספר. הבית ספר, איפה הבית ספר שלנו? הנה הבית ספר. ראית את המכסחת? אמא, בוא נזמין את הילדה. בוא נזמין את החברה שלי, שאמא שלה עובדת בחנות. אלא תזהרי לו ללכלך לספינה, כי אנחנו נצטרך להוביל אותה. הנה את חמודה שלי. בואי. יהיה כיף. טוב, סרטון אף אחד לא יישאר לראות כל כך הרבה זמן סרטון, אלרועי. שים סרטון קצר ויורדים. אמא, ממש לא יותר מחצי דקה. מפלא. הנה האחר, בוא ניקח באחד. והנה. מקליט סרטונים לערוץ יוטיוב. הנה. הוא ותדל יכולים לפתוח זה. ויאללה, בוא נצא. הוא עובד בזה יהיה כל לנו יום. כבר משעמם בזה. מה הבעיה? אין לו יוטיוב. הנה, ילד שלנו הקטנצ'יק, בואו נפתח. וואו, איזה מדהים. אני ממש אהבתי. נכון, גם את אחותי? ברור. אני ממש. מה זה? טוב, זה לא משנה. הנה האמא, הזמנו את האמא. האמא הולכת לישון עכשיו. בוא נשים אותה לישון. אחרי זה את הילדה קטנה. והנה זה. בואו נשים אותה בסלון. יהיה לה יותר נוח. ואין לה גם מיטה, זה המיטה שלה. רבקי זה ירס לו. קיבלנו בחתונה כזה השבוע. בואו סלע. אנחנו לא מצליחים לעלות, אני לא מצליחה לעלות למיטה. אז בוא נלך לשדה תעופה. בעצם, אולי לא, אולי כן. פיקו קקאו, דודודולה. מה, יש לנו מגרש כדורגל? בוא נראה מה עושים. וואו, משחקים כדורסל, איך אני אוהבת. בוא נתחיל. וואי, מסתובב. אמא תפרק? נכנס! יהוא! למה לא? אתה עדיין מצלם סרטון? הוא אומר לי, לא יכולה, אני חבורה. אלרועי, תביא לי את הטלפון. אלרועי, נשמה, אתה תגמור לי את